דוד. חפרנו שבוע שעבר ביום חמישי, ב-12/3 למרץ. התארסנו לפני בערך 3 חודשים, אנחנו ככה מהרגע של הירוסים עובדים על החתונה, יום יום. עד שביום רביעי. ביום רביעי, כידוע, התקבלה הגזרה של איסור התקהלות עד 100 איש. באמת שזה סיפור לא פשוט, זה עכשיו אומר לחפש אולם חדש, לחפש איזה, לסנן חברים, מי מגיע, מי לא. ובאמת שיצא לנו החתונה הכי שמחה, והחברים הגיעו ורקדו בחנייה.